אני התכבדתי מאוד בקבלת האות, גם בגלל הערכים שהאות הזה מייצג, וגם בגלל מהות הגורם שהעניק לי את האות הזה. תנועה שינתה את פני המשפט, ובלעדיה פני המשפט הישראלי היו נראים אחרת. קבלת אות מתנועה כזאת גורמת לי לרגש סיפוק, שמחה והכרת תודה. לבית המשפט העליון במסגרת ערכי היסוד יש תפקיד הגנה על שלטון החוק. לבית המשפט יש סמכות של ביקורת שיפוטית על רשויות השלטון מפני סטייה ופגיעה בערכי היסוד. לבית המשפט יש תפקיד באיזון בין ערכים שונים במשפט שלעיתים מתנגשים ביניהם, ולעיתים גם ערכי היסוד מתנגשים. לבית המשפט יש תפקיד בפיתוח המשפט והתאמתו לשינויי העיתים. מגוון התפקידים האלה של בית המשפט ראוי לשימור, לפיתוח, עשיית משפט צדק והגנה על ערכי יסוד מותנית באי תלות ובעצמאות שיפוטית מהשפעה של כל גורם פוליטי או אחר, ניסיון החוזר ונשנה מהמערכת הפוליטית לפגוע בסמכויות של בית המשפט, לפגוע במעמדו של בית המשפט, והתופעות האלה גם משפיעות על האתגרים שיעמדו בפני המערכת בעשור הבא. אתגר העיקרי הוא לעשות משפט צדק ולהגן במסגרת העשייה השיפוטית על ערכי היסוד. והשאלה שעומדת לפני שופט היא תמיד, גם לפני הפסיקה וגם אחריה, האם עשיתי את האיזון הנכון?